יפה. שלום דניאל הדר. שלום, בוקר טוב. אני מודה שכשהבנתי שיבוא לפה מי שיזם את הפגנת הענק למען בעלי החיים במוצאי שבת, לא דמיינתי אותו ככה. דמיינתי ביטניק עם ככה צייר ברסות וזה. אני יכול עוד... אבל אני לא יזמתי את ההפגנה, אני אחד מהחבר'ה הטובים שעוסקים את זה. תשמע, זאת הפגנה כל כך חשובה, תכף תספרנו מה יהיה בה, והיא כל כך חשובה שב-34 ערים ברחבי העולם הצטרפו אליכם? נכון לרגע זה, אני מניח שעד מוצאי שבת יהיה קצת יותר. פה בארץ, בישראל, נרשמו קרוב ל-6,000 אנשים כבר עכשיו שיבואו. אנחנו יודעים שניים, כי אנחנו לא נרשמנו, אבל אנחנו נבוא. נכון. לא רשומים, אני לא אתן לכם להיכנס. לא זה בפייסבוק, ומטבע הדברים לא יודע כמה יבואו, אבל אלפים. וזה נולד כאן אצל חברי הטוב אסף ארדוף, הוא אחד שיום ולילה חושב איך לעשות משהו, ואנחנו עושים הרבה. ארדוף זה שם אחד שאוהב כלבים. בדיוק, נכון. אז נגד מה אתם מפגינים? אגב, על הסעיף הקודם של הירקון, תחינה כן, דג לא. אני מקווה שחיים כהן, בסדר, אני כבר חפרתי לכם על טבעונות פעם קודמת, אבל ההפגנה הזאת, אני לא חופר על טבעונות, כי זה לא רק לטבעונים בלבד, יבואו אנשים שאוהבים בעלי חיים, ואנשים שיודעים שלא רק אנחנו סובלים, דובר היום גם על הקיפוח, מזרחים, אשכנזים, הכל טוב ויפה, אבל מתחת לכל הסבל האנושי, יש סבל הרבה יותר קשה, בלי להשוות, אבל קורה כל הזמן, כלבים, חתולים, חיות בתעשיות המזון, אנחנו יודעים את כל מה גייסתם חצי עולם לדבר, אז אני מגזים כמובן על 34 מדינות, נכון? 34 ערים, שזה כולל כמה ערים בארצות הברית, אני מבין שיש מישהי שתדבר איתנו על זה עוד מעט. תגיד שלום עכשיו, נעמי אופנהיימר משיקגו, שלום. אהלן. כמה אנשים נרשמו אצלכם בשיקגו להפגין בעד בעלי חיים? אצלנו יש רק כמה עשרות בינתיים. טוב, שיקגו, מקום קטן, זה קשה לגייס הרבה. כן, נכון. מה בעצם אתם הולכים לעשות שם במוצאי שבת? אז כמו בארץ הולכת להיות הפגנה גורפת על כל הפגיעות שיש בבעלי חיים בכל התעשיות. אנחנו הולכים לצעוד ברחובות הראשיים של שיקגו ולעצור במספר מוקדים, למשל מול מקדונלדס, נעצור כדי למחות על הפגיעה בבעלי חיים בתעשיות המזון, שהיא הפגיעה הגדולה ביותר בעצם. רק בארץ יש 300 מיליון בעלי חיים שנהרגים כל שנה. את טבעונית? אני טבעונית, כן. מה את עושה בשיקגו? אפשר לשאול? אני עושה פוסט-דוקטורט. פוסט-דוקטורט? פיזיקה, כן. אוקיי. יכול להיות פוסט-דוקטורט בשיקגו, זה התחלה נהדרת למשפט. וטבעונית, בן אדם... נעמי, שיהיה לכם בהצלחה גם בהפגנה וגם בפוסט-דוקטורט שלך. תודה רבה שדיברת איתנו, מאוחר אצלך בלילה, עכשיו אני מניח. נכון. לילה טוב. לילה טוב. אני רוצה להיות פרקטית, במה זה יכול לעזור? כי אנחנו כל פעם מזדעזעים מכתבות באמת שמראים לנו בטלוויזיה, כל בוטק, אדום אדום וכל הדברים האלה. מה אפשר באמת לשנות? טוב, קודם כל הפגנה, כמו בכל נושא אחר, כאילו הפגנה למען השלום, זה לא אומר שמחר יש שלום, אבל הפגנה מסמן משהו שקורה, וקורה בעיקר באמצעי התקשורת, דברים שלא היו קורים קודם. דרך אגב, התוכנית שלכם, יש לי חברים, אלפי אנשים בעולם שהם פעילים למען זכויות בעלי חיים, והם אומרים לי, אנחנו לא מאמינים שבערוץ מסחרי מוביל יש אייטם על העניינים האלה. אצלנו בערוץ הקהילתי, בגרמניה, בצרפת, אנחנו לא משקיעים אייטם. בגלל אגב, היא אחראית ליד זה שפה חיות... תמיד יש צדיק ליד. אני עוד למטה אני אגב אחראית לזה שהוא אחרי ראש השנה, לצערי הוא לא הסכים לפסוח על ראש השנה, הוא יהיה צמחוני, גם. אני שמעתי שאחרי הטיול לאירופה, אתם כבר חזרתם. כאילו מסע ומתן, סוכם אחרי ראש השנה. זוגתי ליל טבעוני, דרך אגב, היא גוררת אותי כזה בעבותות חזקים של חוכמה על העניין הזה גם. נכון. הערך של הצעדה, קודם כל, העובדה שאפשר לארגן צעדה עם אלפי אנשים על הנושא הזה של פגיעה בבעלי חיים לא היה אף פעם בארץ, ושאפשר לגייס עשרות ערים, זה כולל ארצות הברית, הרבה ערים כמו שראיתם, מדינות באמריקה הלטינית, קוסטה ריקה, ברזיל, צ'ילה, מקומות שאוכלים חיות בשביל הבילוי, אירופה, רוסיה, סלובניה, בלגיה, בכל מדינה בעולם. ואם היה לנו חודשים כמו קמפיין, זה היה כולל הרבה יותר, אבל זה הרבה. והעובדה שיש מעט אנשים בכל מקום, זה לא כל כך חשוב, העובדה שזה סולידריות עם הנושא, ופה יהיו אלפים. זמנים ומקום. במקרה, הבאתי כמה חומר הסברה. אז זה קורה במוצאי שבת, צועדים מרוטשילד, איפה מתחילת... רוטשילד פינת אלנבי, זה רוטשילד 31, צועדים עד רחבת הסינמטק, שם היה איזה מיצג קטן ויפה, זה נאום קטן של אסף ארדוף. ב8 בערב זה קורה, נכון? מ8 ומעלה, ואני מצפה שכל אחד יעבור עוד פעם, זה לא רק לטבעונים וכולי, כל מי שאוהב בעלי חיים וחשוב לו מה שקורה. אנחנו שם כבר אמרתי, ואנחנו אצלך ביום שישי כבר אמרתי, ואיזה כיף לנו. גיא.